לכן אני שואל את עצמי את השאלה, למה אתם בכלל מדברים עם התקשורת? אני מדברת עם התקשורת כשבאים ואומרים, הבחורה רוצה את הבית שלו, או הבחורה רוצה את הכסף שלו, אבל עוד פעם, אתה תראי. זה לא מספיק, לא, אבי, זה לא מספיק. אני לא יכולה פה לצאת בהכנעה, ולתת לכל העולם לחשוב, כן, אתם צודקים, אני חייבת להגיד בתקשורת מילה או שניים. אני סך הכל אומרת שזה לא, זה דבר, אני לא נכנסת, אני לא בוחרת מילים שלא קשורה. סך הכל אומרת, חבר'ה, אתם פוגעים בבן אדם. מה הסיפור על זה עם קרין, בת של שימי, לא בת של שימי? אבי, אני לא צריכה בפני מדינה שלמה לבוא ולהגיד, אתם יודעים מה, יש לי בת משימי. הם לא היו צריכים להראות את הבדיקה, הם לא היו צריכים ללכת כל כך רחוק. אז יש לי בת... אבל בשביל מה הבאת להם את זה? אני לא נתתי להם את זה, מאמי. מי נתן להם? הבן שלו. מאיפה היה לו את הבדיקה? היה לו, כי הם ביקשו את זה בהתחלה. אבל אנחנו, לתומנו, היינו בטוחים שהם ישמרו את זה במשפחה. זה גביסה של המשפחה. גביסה לא צריך להוציא החוצה. אז כדי להראות לי מה זה, ולהתנקן בי או להתנקן בקרין, היידה, לקחתם את המסמך ונתתם אותו לחיים אדגר, הגיבור הגדול בעם ישראל. הכי גיבור בארץ. אני בשוק. לאן ולאיזה רמה נוחתת המדינה הזו? חיים אדגר בא עם חיוך, אני הולך לעשות שלום? אז רגע, אז בסוף היא כן הבת שלו או לא הבת שלו? אבי, אני לא עליתי לשידור כדי לדבר באמת. אז אתה כבר יודע מה היא בשבילו. אם ראית את הבדיקה ואת המסמך, אתה מבין שאם מסרנו הצהרה סופית, שאנחנו לא יכולים להכיר דבר כזה. אז ברור שאתה מבין שלפני 20 שנה הכרתי אותו. אבל את יודעת שזה לא פשוט, זה די שוק לקבל פתאום הודעה, הנה יש לך עוד אח או יש לך עוד אח. למי זה לא שוק? לילדים של שימי. וגם לקרין אני בטוח. זה לא שוק, לא, קרין ידע. קרין ידע תמיד? כן, זה לא... והם גוררים לארץ נהדרת, ושם עושים קריקטורה מכולם. למה לגשת לחיים אדגר ולזכות לו, אבא שלי נטש אותי. מהצד שלי בכל אופן, אני לא מבין מה כל הלאום הזה. כל התקשורת, מה שהיא עושה, במיוחד חיים אדגר, שהוא באמת יצא, סליחה לי על הביטוי, לא רוצה להגיד מהו. הלאה לא רציתי להתראיין אצלו, אבל נפלנו למלכודת איתו בסוף. אז אולי לא כדאי להתייחס בכלל, יהודית. אין דבר כזה, אבי, אם היו עושים את זה לך. אבל את לא מבינה, ואני מדבר איתך כחבר עכשיו, את לא מבינה שכשאת ממשיכה לדבר על זה, ממשיכה להגיב בתקשורת, זה רק ממשיך לחיות. אבי, תקשיב לי, מתוק, אני יגיב לכל דבר. לילה טוב ותודה רבה. לילה טוב.